היו הפגנות מאוד עצמתיות לפני שנה של אלפים מקרב יוצאי אתיופיה, שגם חסמו כבישים, חסמו את כבישים כמו כביש איילון, ובעצם בדרישה גם כן לאיזשהו להעמיד לדין כאילו את השוטרים שבעצם הביאו למותו של יוסף סלמסה זיכרונו לברכה, וגם כאילו בעיה שורשית הרבה יותר עמוקה של בעצם המדיניות של אפליה וגזענות כלפי יוצאי אתיופיה. כמו שגם היה לי בשיחה עם בן דודה שלי, שדיברתי איתו על הנושא של האלימות השיטתית, הוא אמר, הבעיה, האלימות השיטתית זה רק הסימפטום. יש פה בעיה הרבה יותר עמוקה. 30 שנה אנחנו סובלים מהבעיה הזאת, והבעיה הזאת זה המדיניות של הממשלה. זה מדיניות שקובעת איכן אתיופים יהיו מרוכזים, איפה בדיוק, באיזה ערים ובאיזה שכונות, לאיזה חינוך הם ימלדו וכן הלאה. והאלימות השיטתית זה רק סימפטום של זה. ואם כבר אנחנו מדברים על, על בעצם ההתארגנות של, של עובדי הניקיון בנושא תל אביב, אז כאילו הרבה מעובדי הקבלן הם אתיופים ואתיופיות. כאילו שזה גם, גם חלק מאותה מדיניות. עכשיו, מאז המחאה הזאת, כלומר, הייתה, בגלל הלחץ האדיר, כאילו נפתח גם מחדש התיק של יוסף סלמסה, אבל הוא נסגר שוב פעם, מחש עוד פעם סגרה את התיק במקרה הזה, וקבע שבעצם אין סיבה להעמיד לדין את השוטרים, לא נעשה פה שום דבר שמצריך איזשהו, אפילו ברמה של נזיפה. ובעצם מאז היו כל מיני הפגנות על כל מיני אירועים, גם אם זה היה סביב זה שעצרו צעירים, כשאנחנו היינו למשל מול בית המשפט בראשון לציון, שאחרי שעצרו צעיר הגיעו כמה עשרות פעילים ש הגיעו גם בזכות החברים שלו, שגם הגיעו מאוד מהר יחסית מול בית המשפט, מה שבסופו של דבר הוביל לכך שלא היה להם ברירה לשחרר את, את אותו עצור למעצר לילה, כאילו בבית שלו, כלומר לא ישור אותו בתחנת משטרה, שזה מראה גם כאילו על כמה חשוב כאילו ש... כאילו ההתארגנות, עד כמה חשובה הייתה ההתארגנות המהירה הזאת, כאילו שהובילה ללחץ הזה, כי בלי זה ככל הנראה הוא עדיין נשאר שם כאילו עוד כמה זמן. וכאילו הדבר האחרון ביותר שאנחנו לקחנו בו גם חלק, זה היה בעצם המסע רכבים שהתקיים ב-27 לאפריל. מסע רכבים לזכרו של יוסף סלמסה, מאוד מרשים, התארגנות של כ-30 רכבים בסך הכל, שבעצם עברה בכמה וכמה ערים בארץ, ועצירה בכל תחנת משטרה, שבה יצאנו להפגין בעצם מול המשטרה. לשוטרים לא היה מה לעשות עם זה, הם פשוט עמדו והתבוננו בנו. כשצעקנו סיסמאות כמו שוטר אלים חייב להיות בפנים, ולא שחור ולא לבן לא צריך להיות קורבן, ועבריינים ניצבים אנסים, עבריינים על מדים, כאילו שזה סיסמה שבעצם באה מצד המפגינים עצמם בשטח, כאילו לאור ריבוי המקרים של הטרדות מיניות ואונס בקרב צמרת של המשטרה, שזה מראה גם כן שיש פה איזו הבנה שיש פה בסיס לחיבור של מאבקים עם קבוצות נוספות של נשים למשל, כאילו כפי שברור גם מהסיסמה הזאת, וכמובן וגם של ערבים, בדואים, פלסטינים, כאילו כאילו המקרה של למשל של סמי אג'ר, שבעצם גם מחש סגרה את התיק שלו לא מזמן אחרי שבעצם הוא נורה למוות על ידי שוטר ברעת ב-2015, שבעצם הכותרת של, של המאבק הזה זה כולנו סמי, שגם נערכו הפגנות וגם שביתה כאילו בעניין הזה. כאילו, אז יש פה פוטנציאל בהחלט מאוד חיובי כאילו לחיבור של המאבקים האלה ולשיתוף פעולה על הבסיס הזה, על הבסיס של אלימות משטרתית. כשידוע שבעצם יש פה איזושהי מדיניות הרבה יותר רחבה מאחורי אותה אלימות שבעצם השוטרים בעצם מיישמים אותה בפועל. ואני חושבת ש...
אם אני אחזור שנייה למסע רכבים, כאילו אחד הנקודות היותר משמעותיות, לפחות איך שאני תפסתי את זה, זה בעצם העובדה שברגע שהגענו לשם, אז בעצם התחילו לבוא מכל בניין, כאילו בשכונה, התחילו להגיע תושבים מהשכונה עצמה, שבאו ביחד להפגין, ובסוף היינו באזור של 150 מפגינים, רק בתוך השכונה הזאת. וזה היה מאוד ברור שיש איזשהו סוג של רצון כאילו אמיתי מצד תושבי השכונה לאיזשהו סוג של התארגנות, כאילו מחכים לאיזשהו משהו כאילו שבעצם ייתן איזשהו מענה כאילו למצוקות כאילו ולאלימות כאילו שקיימת בשכונה, אם זה מצד המשטרה ואם זה מצד אלימות שקיימת ממש מצד כל מיני איזשהם אפשר כל זה כנופיות בתוך השכונה עצמה. וכשדיברנו גם כן עם צעירים, כאילו אמרו, אנחנו רוצים להגיע לעוד פעילויות כאלה. כאילו, אז זה נראה לנו שבאמת מה שצריך להציע כרגע זה איזושהי התארגנות בשטח, כאילו ברמה של כל שכונה, כאילו, גם בנתניה קיימת כבר איזשהו סוג של התארגנות, גם בקריית משה, כאילו ברחובות, כאילו, וזה משהו שיכול להתפשט לעוד ועוד מקומות, וזה יכול להיות התשתית להקמה של בעצם מטה ארצי, שיהווה כאילו איזשהו סוג של גורם שאפשר כאילו גם לתכנן איזושהי תוכנית פעולה כאילו לטווח הארוך יותר וגם לתכנן פעולות מנע כאילו במפגשים מול המשטרה כאילו בכל שכונה ואני חושבת שזה גם כאילו אם אנחנו דיברנו על זה שיש איזשהו וקום פוליטי אני חושבת שכאילו גם כאילו עומר דיבר על זה, כאילו בהתייחס כאילו גם לבחירות בארצות הברית, כאילו צריך מהפכה פוליטית. כרגע אין שום כאילו גורם ברור של, שאפשר לפנות אליו מבחינת ההתארגניות שכרגע קיימות, או המאבקים שכרגע קיימים בשטח. ואנחנו כאילו צריכים ליצור את, את הדבר הזה, כאילו, את ההתארגנות הזאת. הייתי רוצה שגם נשים וגם ארגונים פמיניסטיים יראו במאבק הזה כמאבק שלהן. זה לא להצטרף למאבק הזה מתוך איזושהי, מאבק יוצא אתיופיה מתוך איזושהי יעדה ומסכנים ודברים מהסוג הזה, אלא כי נשים שצריכות להתמודד מול האטימות של המשטרה כאשר הן מתלוננות על הטרדה מינית, זה נשים גם שוטרות שמוטרדות על ידי שוטרים בתוך המשטרה, זה כאילו הדברים האלה כאילו, זה גם מאבק של נשים, אני אומרת את זה גם בתור אישה, אני לא חושבת, אני חושבת שנשים צריכות להיות חלק מהמאבק הזה, וגם כאילו כמו שאמרנו יש את, יש את המאבק כאילו ברעת כאילו, שנקרא תחת כתורי כולנו סמי ויש את כולנו יוסף סלמסה כאילו, אני כאילו רוצה שגם המאבק הזה יהיה שיתוף אולי עם המאבק הזה כאילו, כי זה המאבק גם שלהם. כרגע הבאנר הוא מאבק, הסימפטום הוא מאבק באלימות משטרתית, אבל כמו, כאילו, והמשטרה כאילו, הגוף הזה צבר המון חוסר אמון ושנאה ובצדק, אבל מי שנותן לו את הסמכות כאילו ואת הכלים ואת האפשרות לעשות מה שהוא עושה זו המדינה, זו הממשלה, היא זו שמשלמת למשטרה את לשוטרים את המשכורת, היא זו שנותנת להם את האפשרות לעשות את זה ואותם צריך גם להעמיד לדין ומולם צריך גם להציב אלטרנטיבה וזה התפקיד שלנו ולכן כאילו זה צריך לאחד כוחות על הבסיס הזה, אנחנו חייבים להציב אלטרנטיבה מול האלימות הזאת, מול האלימות של השוטרים, מול האלימות של הממשלה ושל המדינה.